שלום, שמי רועי אסטליין, ואני סטודנט שנה שלישית ללימודי דוקטורט כאן באוניברסיטת רטגרס בניו ג'רזי, וביקשתי לספר לכם קצת על המחקר שאני עושה במסגרת הלימודים, במסגרת העבודה כאן במחלקה. אנחנו חושבים על המחלקה לתקשורת, או בכלל על תקשורת. אני מניח שאצל רובנו מיד עולה קונוטציה לתקשורת המונים, לעיתונות, למדיה, לטלוויזיה, לרדיו. תחום המחקר שאני עוסק בו הוא תקשורת, אבל מסוג קצת שונה. אני בעצם מתייחס אל תקשורת כאל איזשהו תהליך או איזשהו כלי שאנחנו כולנו משתמשים בו ביומיום כדי ליצור, לתחזק, לפעמים לסיים, מערכות יחסים עם האנשים שקרובים אלינו. וספציפית אני ככה בוחן את התקשורת במובן הזה שלה בקונטקסט המשפחתי, בתוך המשפחה. ככה שמצד אחד אני מסתכל בתקשורת, בהחלט, תקשורת בין אישית. מצד אחר אני מיישם הרבה, או מביא הרבה תיאוריות מתחום הפסיכולוגיה המשפחתית, ומיד תראו גם מתחום הפסיכולוגיה החינוכית וההתפתחותית, אל המחקר שאני עושה. אני מתייחס אל המשפחה כאל איזושהי מערכת גדולה, או מערכת כללית. לא אני המצאתי את זה, אני מסתמך על תיאוריות מתחום הסוציולוגיה והפסיכולוגיה בהקשר הזה. בתוך המערכת הזו אנחנו יכולים לזהות תת מערכות שונות. אני מתמקד בשתי תתי מערכות, אחת זה של בני הזוג, תת המערכת הזוגית, ואחת זה של תת המערכת ההורית, מערכת היחסים בין הורים לילדיהם. במסגרת המחקר שאני עושה פה, אני בעצם בוחן את מה שאפשר לראות, שזה את ההתנהגויות או דפוסי התקשורת בין בני זוג, בין הורים לילדים, שמצד אחד משקפים את מערכת היחסים ביניהם, מצד אחר מבנים אותה, מעצבים אותה, מגבשים אותה באופן דינמי כל הזמן. אני מסתכל ובוחן את ההתנהגויות בתת המערכת הזוגית, כלומר בין בני זוג, וגם בתת המערכת ההורית, כלומר בין הורים לילדים, ומצד אחד כל תת מערכת נבחנת בנפרד, מצד שני שתיהן יחד יוצרות את המערכת הגדולה של המשפחה, אז אני בודק את הקשרים, את ההשפעות אולי ההדדיות שיש בין שני ההקשרים המשפחתיים האלה, כדי ליצור ולהבין תקשורת משפחתית, את המשפחה כולה. כדי להבין את התקשורת המשפחתית, אני מתמקד בשני ממדים עיקריים שעומדים בבסיס הדינמיקה המשפחתית. ממד אחד זה אותו ממד שכולל את ההתנהגויות השונות שמקדמות קרבה, הקשבה, הענות, אינטימיות, למשל מידע שאנחנו משתפים או לא משתפים, מידע אישי שלנו, שאנחנו משתפים או לא משתפים את הקרובים לנו במשפחה, כל מיני ביטויים של חיבה, בין אם באופן מילולי או לא מילולי, גם ביטויים לא מילוליים הם תקשורת כמובן. מצד אחד הממד הזה בין בני זוג, בין הורים לילדים, מצד אחר במקביל, אולי כהשלמה הרבה פעמים, אני בוחן את הממד שבעצם מתייחס או כולל את אותן התנהגויות שמבטאות ניהול יחסי כוח בתוך המשפחה. אלמנטים של שליטה בין בני הזוג, בין הורה לילד, במצבים של קונפליקט, שמבטאים הרבה פעמים את התפיסה שלנו שהמשפחה היא היררכיה, ואיך אנחנו מתייחסים למבנה של המשפחה דרך ההתנהגויות שלנו זה עם זה. בעצם דרך זיהוי של אותן התנהגויות בכל ממד, אני יכול למפות איזה מין אקלים נוצר, איזו מין סביבה של מערכות היחסים ישנה בתוך המשפחה. שוב, בין בני הזוג בנפרד, בין ההורים לילדים בנפרד, וגם יחד כאיזשהו אקלים משפחתי. זה דבר אחד שאני עושה, וככה אני יכול בעצם ליצור לפעמים אפילו טיפולוגיות, סוגים שונים של משפחות על פי הדינמיקה שאפשר לזהות במסגרת כל משפחה כזו. וכצעד נוסף קדימה, כדי להבין איך בעצם דינמיקות שונות או סוגים שונים של תקשורת משפחתית על פי הממדים האלה, יכולים בעצם להיות קשורים ולקדם השלכות אצל בני הזוג ואצל ההורים ובמסגרת המשפחתית, אני בודק את אותן השלכות ואת אותן קשרים בין הדינמיקות השונות לבין אלמנטים פסיכולוגיים, רגשיים, בין אישיים שאפשר לזהות למשל אצל בני הזוג, מידת שביעות הרצון ממערכת היחסים שלהם, אולי אפילו לנבא בהמשך, וגם זה אנחנו עושים. לאיזה זוג יש סיכוי גבוה יותר מלזוג אחר
לסיים את מערכת היחסים, להתגרש. ובהקשר ההורי, דברים כמו איך אנחנו בעצם מתייחסים ביומיום אל הילדים שלנו ומתמודדים איתם בסיטואציות שונות, דרך המסרים שאנחנו מעבירים להם, תקשורת, איך להתנהגויות ולמסרים האלה יש השפעה על ההתפתחות של הילד. רגשית, פסיכולוגית, חברתית, לימודית ולפעמים אפילו בריאותית, פיזית. ככה שבעצם, אם לסכם, המחקר שלי מתמקד במשפחה, בלזהות את הדפוסים השונים שבני המשפחה, בני זוג, הורים, מבטאים ומשתמשים בהם כדי לתחזק את היחסים, וכדי בעצם לגבש אותם. ובהמשך אני בודק ובוחן ורואה איזה השלכות יש להתנהגויות האלה עלינו כאנשים שהם חלק ממשפחה תמיד. אני חושב שהחוזק של המחקר שלי הוא שמצד אחד הוא מאוד תיאורטי, הוא מקדם את הידע, הוא מקדם את ההבנה שלנו לגבי משפחה כמערכת, כמבנה, כאנשים ומערכות יחסים קרובות וחשובות ובסיסיות שאנחנו מנהלים ביום-יום. ומצד אחר, במקביל, החשיבות שלו היא גם חשיבות יישומית לאנשי מקצוע, שיכולים להשתמש בידע שאנחנו מייצרים כאן בהקשר הזה, לעבודה שלהם. פסיכולוגים, אנשי חינוך, יועצים, יכולים להשתמש בידע הזה לעבודה היומיומית שלהם עם אותם אנשים שאיתם הם עובדים. תודה רבה.